או, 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 תעופי, תעופי, כן, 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 תעופי. את רוצה משהו? תעופי. צי מהגוף, תעשי. הגוף זה המזוודה, הוא יבוא אחרייך, אל תדאגי. אם לא, יש סבל שערים אותו. אל תדאגי. הגוף הוא חלק מהנפש, הוא לא בורח. צי מהגוף. קחי את המזוודה שזה הגוף, הגוף הגשמי, כן? שאנחנו למעשה בתוך בית סוהר. תכלס. עבודה, ילדים, קירות, קירות. ממתי בן אדם צריך להיות בתוך קיר כשיש לנו את הטבע הנפלא הזה? ממתי? תראי, לאן הגענו? סגרנו את עצמנו בקירות של זהב. סגרנו את עצמנו בסורגים של יהלומים. כמה שאנחנו מטומטמים כשהיהלום נמצא בחוץ, לא בתוך הקירות. פה זה היהלום. פה זה הקוסמוס. אז היידה, תוציאי את עצמך מהסורגים של הזהב, פתחי את הדלת. מה זה הדלת? זה הרצון. מה זה הסורג? זה הפתחים. הפתחים, יש לנו פתחים, אף פה. מפה יוצא הרוח. תוציאי את הרוח. את רוצה משהו? תעשי עכשיו. לרוח אין התניות. תוציא, וזה יבוא אחרייך, אל תדאגי. מה שתרצי, תעשי. פשוט לעשות. איפה את רוצה להיות עכשיו? לידי? אין בעיה. אין בעיה, נכון? מקום יפה, מקסים, נכון? מדהים, נכון? את רוצה להיות לידי. תוציא את הרוח שלך. תוציא, תוציא. תקשיבי לי, תסתכלי עליי בעיניים. לא על הבצל. אז מקסימום יהיה לי ריח מסריח של בצל מהפה. לא מתאים מזה, בסדר? תוציא את הרוח שלך. או, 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 או. בוא אליי, בוא אליי, או עכשיו אנחנו ביחד. רגע, אוש, רגע, אני אפנה לך מקום. הנה, את קצת כבדה, צריכה לך דיאטה. יופי, את רואה שאנחנו ביחד? בשניות. אז למה כל דבר נוקח לך זמן? אני מדבר אלייך, עוד פה. למה? הכל בראש.